שרבי שמעון רצה להסתלק מן העולם. נתאספו החברים אצל רבי שמעון. היו לפניו רבי אלעזר בנו, רבי אבא ושאר החברים, והיה הבית מלא. אמר רבי שמעון, הנה עתה שעת רצוני, ואני רוצה לבוא בלי בושה לעולם הבא. והנה דברים קדושים שלא גיליתי עד עתה. אני רוצה לגלות לפני השכינה, שלא יאמרו שבחיסרון הסתלקתי מן העולם. ועד עתה היו נסתרים בליבי כדי להיכנס בהם לעולם הבא. באותו יום שרבי שמעון החליט שהוא רוצה להסתלק מן העולם, כיוון שרבי שמעון דבוק בתכלית הדבקות בבורא, אז הוא בא לבית, מתי הוא יסתלק, מתי הוא לא יסתלק. שכינה מדברת מתוך גרונו. באותו היום נתאספו כל החברים, כל הנשמות כולם נתאספו להתחבר עם נשמתו של רבי שמעון, וגילה שם סודות של התקשרות עם הבורא יותר ויותר תחתונים ונמוכים, מה שלא גילה כל חייו. זאת אומרת, ככל שהאור הוא יותר גדול ויותר גבוה, הוא מגיע למקומות יותר נמוכים ויותר תחתונים. לכן דווקא כאן, באידרה זוט הקדישה, האידרה זה ההתאספות של הנשמות, שלפני התאספותו, לפני הסתלקותו, אז הוא גילה דברים שנוגעים יותר ויותר לתחתונים, לנשמות, איך להתקשר עם הבורא יתברך. נתעטף רבי שמעון בלבושו ואמר, לא המתים יעללויה ולא כל יורדי דומה. מי יכול להלל את השם? רשעים בחייהם נקראים מתים. אחד שחי רק בשביל עצמו, הוא לא יכול להלל את השם. מדוע אחד שחי רק למען עצמו רואה אצל עצמו ובעולם כולו רק רע וסבל ואיסורים, איך הוא יעלל את השם? ולא כל אלו שיורדי דומה, כל אלו שיורדים לתוך עולם הדממה, עולם שאין שם חיות ואין שם אנרגיה, עולם של אהבה עצמית, אלו לא יכולים להלל את השם. כי הקדוש ברוך הוא נקרא חי, והוא שורה בין אלו החיים שהם הצדיקים, ואלוהים הנקראים מתים שהם רשעים. כי הצדיקים הקדוש ברוך הוא רוצה בעיקרם. אומר רבי שמעון, עכשיו לפני הסתלקותי אני מוריד כאן אור כזה גדול לעולם, הרבה הרבה יותר גדול מההידרה רבה, שההידרה רבה הייתה רק לאנשים גבוהים, וההידרה זוטה הוא ממשיך אור אפילו לנשמות שתחת התחתונים. וזאת הסגולה הגדולה. אנחנו רואים שב ל"ג בעומר כל העולם מגיע למירון, רבי שמעון לכל. יש שם אנשים שמגיעים, הם לא יודעים בכלל מי זה רבי שמעון, מה זה רבי שמעון, כלום, אבל מגיעים. מדוע? זה סימן שהאור הגדול מאיר לכל המקומות, אפילו הנידחים ביותר. לחיים. חיים.